לכולם, ברוכים הבאים לעוד סרטון האנבוקסינג שלי. הפעם של שתי חבילות. את האמת שכבר פתחתי אותם, אבל אמרתי שנעשה אנבוקסינג בכל זאת. טוב, אז החבילה הראשונה, הסכין ברזל הזאת, סכין כרטיס אשראי, סליחה, הגיע בנרתיק שחור כמו שצריך. כמו שאתם רואים, אין עוד שום דבר בחבילה, הגיע תוך 17 ימים בדיוק. טוב, עכשיו נעבור לחבילה השנייה. נבדוק גם את החלוד של הסכין. יפה מאוד. טוב, מה זה? זה פתק כזה, לתת להם בטח 5 כוכבים בחנות. אוזניות ביץ, היא מגיעה עם בי כמו שצריך, שתי אוזניות לבנות. קישורים של המוצרים יופיעו למטה בתיאור של הסרטון. טוב, תודה רבה לכם ויום טוב.